ניסיתי הרבה דיאטות, שונות, משונות, אני אוהבת לאכול. יש לי חולשה למתוקים, פחמימות. היה לי מאוד קשה עם דיאטות. עליתי, ירדתי. חשוב לי מבחינה בריאותית, חשוב לי שיהיה לי קל יותר, להיראות טוב יותר. בעזרת הטריפל של מיי פארם, הכולל מדרסים, קפסולות ומדבקות, רזיתי 15 קילו. כשאני צריכה תמיכה, כשאני צריכה ייעוץ, אני מחייגת למאמנת תזונה של מיי פארם, והיא עוזרת לי להמשיך הלאה. היא תמיד זמינה בשבילי. פשוט הנאה. אני מורידה במשקל, אני עושה ספורט יותר כמו שאני אוהבת, מרגישה יותר בנוח עם עצמי, ואני רוצה להמשיך לרדת. השאיפה שלי זה עוד 15 קילו, 30 בכולל, ואני אגיע לזה.